ונזכה לחיים. בואי ונוער עד השמיים ולראות משחקים. תני לי את החום ואת הכוח, תני לי כוס לזכור. תני לי לאור רגע לפתוח, יום חדש לקרוא. כולם! שירי שירי גיטרה, כל הלילה לי יצרה. יש לך מאוד ילד, לי יצרה שיר שמח. שירי שירי גיטרה, כל הלילה לי יצרה. יש לך מאוד ילד, זה מצולם לדורות. לא, סימה, שלא תלך. אם הלב נפלא ולא נפלא, לה תשאיר אותך. אם לפי מתוק נשאר אותה, לא אשכח. הופה! יש לנו את הקטע היווני עכשיו? לא, נתן לכם משהו שהוא תפקיד. שירי גיטרה, כל הלילה לי יצרה. יש לך מאוד ירח, לי יצרה שיר שמח. שירי שירי גיטרה, כל הלילה לי יצרה. לי יצרה שיר שמח. תשמעו ככה במעגל. שום דבר, בווידאו לא למה ממש אותה, לא צריך עוד שום דבר, וכותבת לאותה נודדה. מה יקרה אם יהיה גשם, ואם יהיה רוח, רגע, ואמרתי, אנחנו נעשה פה רחבה ואולי ירקדו, אומרת, אין מצב שירקדו. אז הנה, הרוח נפסקה, מזג אוויר נפלא, וכבר מההתחלה אני רוצה להודות לכל אלה שעזרו והכינו, כדי שנחגוג לאתי בת ה-60. מזל טוב אתי. אני חייבת לנאום לכם קצת. כנראה חסר לי המיקרופון, כי אני כבר שנה ומשהו בפנסיה. באילנות הייתי רגילה להנחות, כולם יודעים את זה, כל מי שמכיר. וכנראה זה היה חסר לי.
ואני אמרתי פה לחברים שלי, חברי הילדות שלי, שיכול להיות שלפני עשור אולי אמרתי את אותם דברים, כי זה נורא חוזרת לי הרבה דברים. אז הם אמרו לי שלא נורא, חלק מהקהל לא זוכר, וחלק... הכל בסדר, זה יעבור בשלום, זאת ההקדמה. אז ככה זה התחיל. כן, לא. למה לא? למה כן? כדאי לעשות יום הולדת? לא, לא. מחר אני אחליט. יש עוד המון זמן, יש עוד 10 ימים. אני אחכה בסבלנות. אני אמרתי שאני רוצה, לא בטוח שאני בכלל רוצה. מה, אתה חושב שאני רוצה? אני לא בטוחה. וככה זה בערך הלך. באמת ככה זה בערך הלך. אז כפי שאתם יודעים, התכונה שלי הכי בולטת היא שאני תמיד מתלבטת. אך דבר אחד ידעתי בוודאות, שאינני רוצה הפתעה, כי כשאותי מפתיעים, לי משום מה זה לא תמיד מתאים. אז הפעם ללא הפתעה יצאתי לפעולה. עם מחשבה וקצת חששות החלטתי להעיז ולנסות. אני מודה לכל מי שהקשיב, שעודד, שסבל את הנדנודים והלבטים הרבים. זה באמת היה ממש כבר, אפילו אני התעייפתי מהנדנודים של עצמי. ודני אומר לי, בואי אני אעזור לך, תעשי מה שאת רוצה. אני אומרת לו, אבל אני לא יודעת בדיוק מה אני רוצה, אני כל רגע רוצה משהו אחר, אבל ידעתי פחות או יותר שזה מה שאני רוצה. לא תיארתי לעצמי שכל כך מהר האווירה פה תתחמם, אז תודה לכולם. תודה למשפחתי היקרה שנרתמה לפעולה, ובאמת בעיקר סבלת הנדנודים שהעיפו את כולנו. ושאלו אותי פעם, אז תודה לשמרית על המצגת ולשקמה על העזרה הגדולה והברכות והכל, ולכולם, לכולם, לכולם, ולכל מי שעזר וסייע, באמת הם היו רבים, ואני לא אגיד עכשיו את כולם. ושאלו אותי פעם אם זה מבאס להיות בת 60, אז עניתי, אם זה מבאס להיות בת 60, מעניין מי שאלה אותי? לא, את, אבל מישהי אחרת גם. אז אמרתי שזהו גיל ממש מדהים. תלוי איך אותו לוקחים, ואם ממשיכים ללכת לריקודי עם ולשיר, גם התחלתי במקהלה עם סמדר וחנן, וללכת לריקודי עם עם דני ומדלן ותמי ועוד חברים פה, ולבוא לגניגר ולישון בתל עדשים, אצל רותי ויאנקלה ואצל אורית ועוד כאלה דברים, אז הגיל הזה יכול להיות ממש מדהים. ובאמת, קודם כל אני באמת מודה לכולכם שבאתם ופיניתם את הערב הזה, ובאמת על כל העזרה והפרגון, ואני לא יכולה להגיד כל מי שפרגן ועזר, כי באמת כל אחד. אז המון תודה, ואני מקווה אני לא אשתלט על המיקרופון עוד הרבה, אני מאוד מקווה, לא בטוח, אבל תודה ליטל, לא בטוח. אז יכול להיות שמדי פעם אני עוד אבלבל לכם קצת את המוח, אבל באמת אני מה זה מתרגשת לראות את כולכם פה, ואני מקווה שגם אתם תהנו, ואני מקווה שלא דיברתי יותר מדי. חנוך, זה בסדר? אמא שלנו היקרה, התכנסנו לכבוד אירוע מדהים, היום את חוגגת יום הולדת 60. רצינו לומר לך המון תודה על שאת עושה הכל בחום ואהבה. אנו מעריכים ומודים על העזרה, התמיכה והנתינה בכל צרה. ולא משנה עד לאן אנחנו מתרחקים, אם לחול או קריות או אפילו רק עד נהריה, תמיד אנו יודעים שאי שם בשלומית ליד ההר יש בית שפתוח בפנינו בשמחה אמיתית. נגמר לי האוויר, מעריצה לשם, אני לא בכושר. אני גם לא רואה כלום. טוב. בשיר רוף גוזל כתב אריק איינשטיין, הגוזלים שלי עזבו את הקן. במקרה שלנו אנחנו כבר ממש לא גוזלים ואנחנו ממש לא עוזבים, ההפך, אנחנו חוזרים עם תוספים. אז בנוסף לכל הפכת להיות גם סבתא, ואת כל כך מסורה. סבתא כמוך כולם היו רוצים, סבתא שדואגת, משקיעה, עוזרת ומבשלת. אבל במיוחד שמחה ומלאת מרץ, והכל נמצא בסבתא אחת מיוחדת. אנו מאחלים לך עוד הרבה שנים של אושר, אהבה, שמחת חיים, בילויים, והכי חשוב בריאות. אנו גאים בך ואוהבים אותך מאוד, הילדים, המחותנים והנכדים, גם אלה שעדיין בתנור.
אלמוג, את רוצה עכשיו? בואי, תודה רבה רבה רבה. שכחתי להגיד שאת כל ההכנות האלה עשינו ככה כששמרית צריכה אוטוטו ללדת, אז אני מאחלת לך, בסדר, חודש תשיעי, שתהיה לך לידה קלה ונעימה, וגם למור, קלתי היקרה בהמשך. ובואי, אלמוג רוצה לברך, בואי אלמוג. אלמוג זאת הבת של טל וסימה. אלמוג זאת הבת של טל וסימה, והיא האחיינית שלי האהובה מאוד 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 מאוד. אז קודם כל חיבוק, חיבוק. רגע, בראבו לשקמה קודם. כן, תודה לשקמה ולשמרית. צודק אבי, צודק, תתקן אותי אבי. אתי יקרה, ביום בו פקחתי את עיניי, היית כבר חלק מחיי. אתי שהיא אחות של אבא שלי, היא דודה וגם קצת סבתא בשבילי. תמיד אני זוכה ממך לפינוקים וגם להמון רגעים מצחיקים. למשל, שאת באה לבקר בכל רגע בלתי צפוי אחר, בדרך שלך לקניות, לחדר כושר, עבודה או להרקדה. את קופצת לפגוש אותי, את האחיינית שלך, שהיא גם קצת נכדה. מהתיק שלך תמיד מבצבצים המון קשקושים מנצנצים. כי אין אצלך רק מתנה אחת בלבד, יש המון שטויות קטנות שאת קונה. וכולם מתאימים לי באופן מיוחד. וגם לפעמים כשאני עייפה ובלי מצב רוח, בפינת הליטוף שלך נתת לי לנוח. שם בין זרועותייך שמרתי מקום גדול, והחיבוק שלך יכול תמיד לנצח הכל. איתך יש רגעים מיוחדים, כי את דודה סבתא שאין לאחרים. בלי התראה מוכנה ללבוש בגד ים ולקפות איתי לבריכה או לים, למצוא ספונטני להמון טיולים, או סתם אפילו לאסוף צדפים. וגם בשבתות שקופצים לבקר, תמיד מחכה לנו שולחן מלא. וכך הייתי חולפות להם השנים, ואף פעם לא הספקתי באמת לומר תודה. רואה, בגלל זה עשיתי את המסיבה היום, שתגידי תודה. על זה שהדודה סבתא כל כך נפלאה, אז לא משנה אם הדודה או סבתא, לי ממש לא אכפת. העיקר שאנחנו יחד, ואת זאת את, ממני אלמוג. וואו! תודה רבה רבה רבה. תודה, באמת. אתי האחיינית הראשונה שלי, אני האחות הצעירה של אבא שלה, יעקב זיכרונו לברכה, והקשר הוא מאוד מאוד מיוחד. רגע, הולך להביא נייר תרנית, טוב, את כולם מתקובל. יש שלב הדמעות, יש לנו שלב הצחוקים וזה שלב הדמעות. דמעות של אושר, שאני עומדת ברגע הזה וברך את אתי על כל מה שהיא הקימה, השבט שלה, שבט קינן, אתי ודני, כמובן. אתי היקרה, היום בבית הזה יום הולדת חוגגים. קצת קשה להאמין, יום הולדת 60. רוצה את כלת השמחה לברך ולהלל, וזאת למה ומדוע כל אחד שואל. כי אתי עבורי היא אחיינית, אך קודם כל חברה. לשיחות אל תוך הלילה, לעצב ולשמחה, אנו מלוות האחת את השנייה כל החיים. ברגעים הקשים, הטובים, המרגשים. אתי, את אישה מיוחדת במינה, מלאה בטוב לב, אהבה ונתינה. ממש כמו הורייך עליהם השלום, את ממשיכת דרכם. כמו אביך יעקב, יש בך אהבת האדם, חריצות עד בלי די וחברות אמיתית. כמו אמך יפה, את בשלנית, מארחת למופת, טובת לב וחייכנית. את אחייך את מלכדת סביבך בחום ואהבה, מעניקה לאחיינייך ביד רחבה. לילדייך את אימא חמה וטובה, וכמובן שגם סבתא מלאת גאווה. לאחר שעבדת, השקעת וגידלת ילדים, עכשיו הגיע הזמן לחיים האמיתיים, טיולים, חופשות והרבה מנוחה, קניות, מסעדות או שחייה בבריכה. שתישארי צעירה בגופך וברוחך,
שפנייך אף פעם לא יפסיקו לחייך, שתעשי ככל העולה בראשך, וששנים רבות עוד נמשיך ליהנות ממך. מאיתנו באהבה רבה, אורית ויעקב האן וכל המשפחה. ארנון, לא, אורית שלך. That's what you are. Put your hand on my shoulder, holding your baby, squeeze me open, show me that you love me too. Put your lips next to mine, holding your baby, you and I בווידאו יעקב, תזרום, אבי. קדימה, אחורה, קדימה, כתף ימין, 4 צעדים מההתחלה, קדימה, איזה קדימה, אחורה, קדימה, סיבוב, כתף ימין מההתחלה.
מגיע להיות מאושר. כולם, מה אתם יושבים? שבנו, תגידו בואו מה שנשאר. יותר מ-50 שנה. היינו כמעט בנות 10 כשהגעתי לגבעת המורה לגור בדירה צמודה לדירתכם. בשנות ילדותנו כמעט לא נפרדנו. בבוקר למדנו יחד באותה כיתה. אחר הצהריים הלכנו לסלע, מקום המפגש הקבוע שלנו. ובלילה ישנו זו אצל זו. בדרך כלל אני אצלם. אתם רוצים שנזהה אנשים? כן, זה מוני, הנה אתה, מוני, קרבה הראשונה. אז ככה, אתי זאת, ואני זאת, ואורי קום רגע, זה, ומוני שמאלה. ומוני זה, יהודה לא היה באותו זמן, הלך לעשן. טוב, יתר, יהודה הלך לעשן, לא ישב בכיתה, יהודה לא. אוקיי. אז נעבור לשקול 2. עד מתי ישבתי מאיתי? גם נגדי. חברות של נערות מתבגרות המספרות זו לזו את סודותיהן הכמוסים ביותר. הלכנו יחד לתיכון, משם ללימודים גבוהים ולצבא. אצלך בסדר הזה, אצלי הפוך. וכשהוריי עברו דירה לעפולה ואת בחרת לחיות את חייך בנהריה, עיר הים, נשארנו בקשר הדוק. ליווינו זו את זו דרך הרפתקאות נעורים עד החתונה, ולמזלנו גם הבעלים מצאו שפה משותפת, וכך לא ויתרנו על מפגשים משותפים עם הילדים לאורך השנים. את בשבילי חברה שתמיד נמצאת שם. אפשר לעבור לחומר? רבי, איזה לוק, כמו שולט, רבי. איזה לוק, תראה איזה שולט. ועוד פעם קצת להקדים. כמו שנקרא. אתמול בלילה במיטה, לפני השינה, חשבתי בעצם על מה יכתוב לך בברכה. והזיכרונות הציפו אותי. ממש לא יכולתי להירדם שעה ארוכה. נזכרתי בילדות הנהדרת שהייתה לנו. נזכרתי בנסיעות שלנו לחוף התכלת לטבריה, בחברויות של כל אחת מאיתנו, שלא קרנה מקום לפרט, אך ברור שהשיחות אז היו אינטימיות מאוד. נזכרתי בסופי שבוע שנסענו שתינו למלון, בטיול נהדר שעשינו את ואני בלונדון לפני 20 שנה, ובטיול המקסים שלנו לפרובנס עם הבעלים, עם בני הזוג. ואחרון, חביב. ניסיתי להיזכר אם רבנו פעם. אם קרה שהתרחקנו, כעסנו זו על זו, ולא הצלחתי לזכור. וזה לא בגלל שאני מדחיקה.
אנחנו באמת לא רבנו אף פעם. תמיד קיבלנו זו את זו בהמון אהבה והערכה, ואני חוזרת על המשפט, את באמת אישה מיוחדת במינה. אתי יקרה, רפי ואני מאחלים לך עוד הרבה שנות אושר וסיפוק, שנות אהבה בקרב משפחתך הנהדרת הסובבת אותך היום, ואני מקווה שנמשיך לחלוק את חיינו, ללוות זו את זו עוד שנים רבות. אוהבת. תודה רבה. לפני 35 שנה בדיוק, אנחנו התחתנו, אבל קצת שנתיים לפני זה, הכרתי את אתי בנהריה כשבאתי לבקר את ההורים שלי, יחד עם חברים. אחד החברים, שם זה חברי ילדות שלי, כתב משהו ונראה לי שהוא יזכיר את העניין הזה. אריק. אני נציג שולחן מספר 10 כאן, ואתם יודעים שלכל סיבה יש מסובב, תוצאה, והנה התוצאה. אתם יושבים פה, יש שמרית, יש שקמה, יש עומרי, יש רד, אבל עם כל הצניעות, לא אני, כל זה לא היה פה היום, אתם יודעים. עכשיו, אנחנו באמת הנציגים של הצעירים מאוד. אתם רואים, אני קורא את זה מתוך היישומון. טוב, פעם לפני הרבה זמנים, נניח לפני בערך 35 שנים, חיו להם בנעימים שני חברים טובים. ביתם היה מלא בכל טוב ושמח, הרווקים היו, לא עשו שימוש רב במוח. בבית אחר, ממש שני בתים סמוכים, חיו להם 3 מורות, ברוריה ואסתר, ועוד אחת מן הרזות ששמה נעלם, אנחנו פשוט לא זוכרים. בעיר קרובה שם בצפון, הייתה עוד אחת, הייתן 3, לא? אז היו 2, סליחה. היו 2. בעיר קרובה, שם בצפון, חי לו בחור שלא ידע מה נכון. חיפש וחיפש, השתמש ברשתו, היה פנוי למצוא שוב את אשתו. אחד החברים גילה אוזנו וסיפר, כי בדירה הסמוכה, נערה בשם אסתר. מלאת חוכמה, גופה מחמדים, מחשבתה ישרה, ומעלה גדולה לה, מעפולה מקורה. ראה הבחור כי טובה המורה, אופיה חמוד, יפה תהא התמורה. החל לחזר אחריה במרץ, טייל עמה בכל הארץ. חשה אסתר כי צדק התימני, הבחור היה מאוד ערני, גם היה פולני. הביא עמו מציאה חמודונת, זו הייתה מכונית ספורט צהובונת. נהנו השניים כמה חודשים ומיד באו בברית הנישואין. עד היום זרועותיהם שלובות, להם בינתיים כבר 2 נכדות. עלו והצליחו. כן, יש עוד מישהו שאני לא יודע עליו, שרוצה להגיד משהו, כי פה אנחנו, כן? נו, זהו, נגמרו הברכות. אז יאללה, אנחנו נחזור לשיר ולרקוד. לי יש משהו להגיד. בבקשה. אוקיי. איפה זה?
חסרה לי, חבל שאת לא כאן. אחרי שהגעתי ליפו, לקרוא נולדו מתוך ייאוש, מצאתי לי חדר וחצי על גג של בית נטוש. יש כאן מיטה מתקפלת, אם נרצה שלושתנו לישון, את אני והילד מול חלון קטן לים התיכון. עכשיו הזמר האמיתי